שלום. שלום וברכה. שמי שי אברהם, אנחנו בפודקאסט שיח טוב, שבמסגרתו אנחנו מארחים אנשים מעניינים, ותוהים על הקשר והתובנות שלהם על קנאביס, בני אדם, חברה, תרבות, כל מיני דברים אחרים שמעניינים. ובעצם כל הפודקאסט הזה זה תירוץ בשבילי לדבר עם אנשים מעניינים. סיבה ראויה, גם אני יצרתי פודקאסט בדיוק בשביל זה. אז בוא, תספר לנו קודם, מי אתה? אז אני רן ספיר, נעים מאוד. דוקטור. דוקטור רן ספיר. אני פסיכולוג קליני, ואני מטפל פסיכדלי, ולמעשה התשוקה שלי נמצאת במערכות היחסים שיש לאנשים עם חומרים משני תודעה. וזה יכול להיות בתחום של אביוז, של שימוש לרעה, וזה יכול להיות שימוש מיטיב, ובעיניי אני מוצא שיש לנו מערכת יחסים לכל דבר עם חומרים, זה לא רק אני לוקח חומר והוא משפיע עליי כך או אחרת, יש את המפגש בין מה שאני מביא לחוויה, ואיך שהחומר משפיע עליי, שיוצר חוויות שונות וייחודיות כמו שאנשים הם ייחודיים. אתה מטפל באנשים ממש בעזרת חומרים גם? אני לא מטפל בעזרת חומרים. עשיתי הכשרה לא מזמן זה כבר שנה, כן? לפני שנה עשיתי את ההכשרה החוקית הראשונה בארץ של טיפול בסיוע קטמין, לטיפול בפוסט-טראומה ובדיכאון עמיד. אבל בנסיבות חיי עכשיו, אני אבא יחסית טרי וזה, אז יש משהו מאוד תובעני בטיפול באמצעות חומרים, ויש לי גם קליניקה מלאה שמטופלים שזקוקים לי, אז כרגע אני לא עושה את זה. בקליניקה שלי אני עובד עם אנשים שמגיעים סביב הנושאים האלה, בין אם זה שהם חשים שנגיד הם כבר לא בוחרים בשימוש שלהם והם זקוקים לעזרה, או שהם רוצים לצאת למסעות פסיכדליים והם מעוניינים מפגשי הכנה או אינטגרציה, עיבוד של החוויה לאחר מכן, ואנשים מגיעים אליי הרבה גם לייעוצים, שיש להם סקרנות לגבי זה ורוצים לדעת קצת יותר. כיף לך בעבודה? בשנים האחרונות, כיף לי בעבודה, ולא היה לי כל כך כיף בעבודה, הייתי כבר קצת שחוק, ואז מצאתי את התשוקה שלי. לפני שאנחנו צוללים עוד, ככה, תספר קצת מי אתה, איפה נולדת, מה עשית, שנדע קצת מה... אז נולדתי בכפר ורדים. אוקיי. האמת שליתר דיוק נולדתי בקריות, ואחרי שנה עברנו לכפר ורדים, ליישוב קהילתי קטן בגליל המערבי. והייתה לי ילדות טובה, מנותקת ממסכים, מבניינים, אופניים, אדמה. תמיד צחקתי על זה שנגיד כל הדברים הגיעו אלינו מאוחר, נראה לי רק באיזה כיתה ט' הגיע אלינו בכלל הכבלים, טלפון בגיל 19, פעם ראשונה. אז היה איזשהו משהו מאוד... מחובר, אני מרגיש, לחברים ולסביבה, ופחות עם מסכות דעת. ובשלב די מוקדם התחלתי ללמוד, זאת אומרת, הייתי תלמיד מאוד גרוע בבית ספר, וכשבחרתי בזה, זה היה לקראת התואר הראשון, אז התחלתי ללמוד ואהבתי את זה, ובעצם בתחילת שנות ה-20 לחיי, כבר נכנסתי לעולם של הפסיכולוגיה. צבא עשית? אז זה קשור אולי גם לקנאביס במובן מסוים. אם אנחנו צוללים כבר ישר לעניין, אני חושב שכשאני עובד עם אנשים בנושא של קנאביס, אז אני מגיע משם אחרי בוא נגיד, עברתי את כל התחנות איתו. כן. גם שהוא היה עבורי טריגר למשבר נפשי, בשנות ה-20. שהעיר משבר נפשי? שהעיר משבר נפשי. כן. גם כחומר שהיטיב איתי, ומהיטיב איתי, וגם חומר שאני יכול בעצם, כמו שבעבר איבדתי איתו שליטה, שאפשר לאבד איתו שליטה. כן. אבל באמת הייתי במצב נפשי לא כל כך טוב בתקופת הצבא, ובשילוב הקנאביס. אבל שוב, אני כן חשוב לי להדגיש, הרבה אנשים שפונים אליי ואומרים לי נגיד אמירות כמו החומר הזה עשה לו הפרעה נפשית, או אין דבר כזה. חומר
מייצר הפרעה, לא מחולל הפרעה נפשית. נכון. חומר הוא... פותח שסע שקיים. הוא פותח שסע של קיים, הוא מאלחש משהו נגיד, אני יכול לתאר את התקופה הזאת שבה הייתי במשבר נפשי, שהחיבור ביני לבין בוא נגיד, הרגשות שלי, מה שחשוב לי, מה שבעל ערך בחיי, היה מאוד רחוק. אז כאילו, היה מין כזה, היה אותי, והתחלתי להתרחק כמו לאט לאט מעצמי, וכשאתה מתרחק יותר מדי, אתה יכול לאבד בדרך. אוקיי. אז קנאביס התחיל בצורה, לא התחיל, אבל עשה זעזוע כזה, אתה אומר? וגם השתמשת בו כדי לאחות את העניינים אחרי זה? אני נכנסתי כמו הרבה חבר'ה צעירים לשימוש בקנאביס מסיבי, בטח גם היה מקובל בגיל הזה. בדיוק, כן, אתה לא יודע יותר מדי, זה הופך להיות איזשהו משהו, זה מתחיל כמובן תמיד כמשהו חברתי, ואם זה הופך להיות משהו פרטי, אז אתה צריך לחשוב על זה רגע. כאילו, רגע, למה זה הופך להיות משהו פרטי, אבל במקרה שלי, בתור בחור צעיר, שהוא קצת אבוד, לא חשבתי על זה יותר מדי. זאת אומרת פרטי, כאילו להיות שבלול מזה? זה הכוונה? ברגע שהמערכת יחסים שלך עם החומר הופכת להיות זוגית, ולא, זאת אומרת שזה רק... וזה שלילי בעיניך? אני חושב שהחלק שבו זה הופך להיות שלילי, זה שזה מערכת, יודע מה, אולי לא זוגית, אולי רומן, שזה הופך להיות איזשהו מקום של הסתרה, שאתה פחות מתקשר החוצה, ואתה יותר מתכנס בתוך עצמך. כן, כי שמעתי בפודקאסט שלך איזה גברת מדברת, שהיא הולכת, שהיא מאוד טוב להם המערכת הזוגית עם הקנאביס, זאת עם הכלב והחתול. תראה, זה לא בדיוק נכון, כי ככל שצללנו שם על השיחה, אז היא בעצם סיפרה, שיש כל מיני דברים שהיא לא מצליחה להשיג בחייה, כמו היא הגיעה לגיל שהיא רוצה מערכת יחסים משמעותית, אבל היא לא מסוגלת להשיג מערכת יחסים משמעותית, והיא קצת עבודה בחייה. כן. אני חושב שבתחילת השיחה שם היא הציגה את זה כאיזשהו משהו שהוא רק טוב עבורה, וככל שהעמקנו בשיחה, אז אני הערתי לה כל מיני פינות, שזה בסופו של דבר it's complicated. כן, טוב, זה העבודה שלך, אתה יודע לעשות את הדברים האלה. בדיוק, כן. אוקיי. אז אתה אומר בעצם שאני חוזר רגע אליך סתם, אם זה יותר מדי חיתות, אז תגיד לי לא. אין חיתות, אני באתי פתוח. אז אתה אומר, ברגע שראית שזה קצת סוגר אותך, אתה אומר, שמת לב שמשהו לא בסדר, או ש... לא, זה יכול להיות... מה העיר אותך? מה היה הטריגר? זה יכול להיות מאוד טוב, שאם הייתי שם לב שמשהו לא בסדר, לא. ובמקרים כאלה, סתם רגע חוזר למציאות הרגילה שלה, הרי זה קורה לילדים ולאנשים. נכון. ויש כאלה הרבה שקנאביס מאוד עוזר להם. איזשהו דגל שאנשים, או ההורים, או החברים יכולים לשים לב, שאם מישהו נהיה כזה, להעיר אותו? אני עובד עם חבר'ה צעירים, גם עם בני נוער, ואני רואה את הדבר הזה קורה לנגד עיניי, את השימוש, ככל שהוא מתגמל אותך יותר, אז הקשר הופך להיות יותר הדוק. ואני חושב שהיתרון הגדול היום, זה שבוא נגיד שהאופן שבו התייחסו לקנאביס, בוא נגיד בתקופה שאני הייתי מתבגר או מבוגר צעיר בשנות ה-20 לחיי, הוא שונה בתכלית מהיום. היום יש הורים שמעשנים עם הילדים שלהם, ואז זה הופך את השיח להרבה יותר פתוח. אם השיח יותר פתוח, ואפשר לדבר גם על ההיבטים השליליים וגם על ההיבטים החיוביים של הדבר, אז הסיכון למשברים או להסתרה הוא פוחת משמעותית. אוקיי. תגיד לי, איזה דברים, ככה תן לי כזה רשימה שנוכל לרוץ עליה, דברים חיוביים שאתה רואה שקנאביס עוזר לאנשים, אחרי זה גם שליליים כמובן, שעושה שינוי לאנשים, ממש, אני נקרא את זה ריפוי, או תיקון, או איך שאתה רוצה, או גם שמחה אפילו, אבל דברים כאלה שאתה יכול לשים את האצבע שבאופן די קבוע, רואים שזה יכול לגרום הדבר הזה. כמו שהתחלתי ואמרתי, להגיד דבר כללי על השפעות של חומר,
גם אני פסיכולוג, העבודה שלי זה להסתכל על המקרה הפרטיקולרי, על המקרה האישי של אדם. כן. אז להגיד דבר כלילי על איזשהו חומר, הוא בעיניי לא אפשרי, כי אני חושב שאם אני אתן לך ולעורך פה, ולי ולכל אדם אחר בבניין הזה קנאביס, זה לא ישפיע אותו דבר. זה תלוי בכל כך הרבה דברים. אני חושב שאחת הסיבות לכך זה שבעיניי קנאביס הוא חומר שיש בו היבטים פסיכדליים. במובן הזה שהוא יכול לשמש כמגבר, אני מדבר על THC, אני לא מדבר על CBD. אוקיי. שהוא משמש איזשהו מגבר למה שקיים בתוכנו. כן, מעצים של... כן. עכשיו, אני יכול קודם כל להביא את הדוגמה שלי, איך שזה, נגיד, איך שזה עוזר לי. כן. אני נגיד, בן אדם יעיל בצורה בלתי נסבלת, ואני לא יודע לעצור. אני באמת... מכיר את הבעיה. ממש לא יודע לשבת, זה נורא קשה לי. עכשיו, מהצד זה יכול להישמע, אוי, מסכן, הוא נורא יעיל, והוא עושה הרבה דברים. אבל כשאתה לא יודע לעצור ולנוח, ורגע להתבונן גם במה שיש ולהכיר תודה, אז העשייה קצת מתפספסת, כי זה מה עשייה למען עשייה. ואני מרגיש שהקנאביס מאוד עוזר לי במקום הזה. יפה, אוקיי. הוא מאוד עוזר לי רגע להאט ולהתבונן במה שקיים. זה ממש מבחינתי שינוי תודעתי דרמטי שהוא חיוני לרווחה הנפשית שלי. ונגיד, כשעבדתי על הדוקטורט שלי, אז הרבה מקומות שבהם הרגשתי שאני תקוע והייתי מעשן, אז זה פתאום היה אפשר לי לאיזו פריצת דרך רעיונית, כי זה באמת מאוד מגביר את היצירתיות, בגלל שזה פותח את הפרספקטיבה. כן. גם אדם שהוא מאוד עושה, נגיד אם אני נותן את הדוגמה של עצמי, אז הוא מאוד במטרה שלו, והוא לא יכול כל כך להסתכל רגע עבור מה, וקצת ליהנות באמת מהדרך. עכשיו, לגבי השפעות מיטיבות, אל תשכחו שהמדגם שלי הוא... מטופלים. הוא מטופלים. כן. אנשים מגיעים אליי במצוקה, והרבה פעמים הסיבות שהם מגיעים זה שיש להם מערכת יחסים לא הכי מיטיבה עם החומר. אבל כן קורה עכשיו משהו מאוד מעניין, שהוא די חדש בארץ, שמתחילים להשתמש באנשים שיש להם בעצם מרשם לקנאביס רפואי, להציע להם טיפול באמצעות קנאביס. עכשיו, לא עבור הקלה על סבל פיזי, אלא ממש לעבודת נפש באמצעות קנאביס. כאילו לעלות על זה שיש להם רישיון, ולהשתמש בזה כמסלול טיפול פסיכולוגי. אם יש לך רישיון, ואתה רוצה להפיק יותר מהחוויה של תחת השפעה של קנאביס, אפשר לעשות עבודה טיפולית משמעותית. זה הרציונל. קצת דומה למה יש לו עושה עם קטמין גם מן הסתם. נכון, כן. כן, רק שהיתרון עם קנאביס זה שבעצם יש להרבה אנשים רישיון. כן. ובעצם אפשר להציע להם את הטיפול הזה. ואיזה סוג עבודה עושים איתם? איזה מסלול? אז טיפול פסיכולוגי הוא כמובן מבוסס רגש, אבל יש לנו מחסום מאוד גדול, הראש שלנו. הרבה פעמים אנחנו מנסים לחפש את התשובה או את העצה, או לקבל איזה שהן תובנות, שהעבודה היא למעשה עבודה רגשית שצריך לעשות. ואולי מה שמשותף לכל החומרים משנה התודעה, העבודה הטיפולית איתם, זה שזה טיפול מבוסס חוויה. כשאתה מעשן קנאביס, אתה מרגיש את זה בגוף. כשאתה מעשן קנאביס, אתה מרגיש אתה מרגיש את התחושות בגוף, ואז נגיד כשאתה מדבר על משהו, אתמול פגשתי מטופל שיש לו איזושהי בעיה כלכלית, והוא אמר לי, אני מבין הכל, אבל אני לא מרגיש את זה. אם אתה לא מרגיש משהו, לא מזיז. אתה לא תזוז לשום מקום. והקנאביס, למרות שהרבה פעמים יש איזושהי הנחה שגויה שהוא רק מאלחש אותך, הוא מאוד מחבר אותך רגשית. ואז יש שם פוטנציאל לעקוף את כל המנגנונים שבעצם מחבלים בגישה לרגש. טוב, אתה משתמש בזה כשובר מחסומים בעצם. כן, שובר הגנות פסיכולוגיות, אנשים שמאוד רציונליים, שמנסים לפתור הכל בראש. ובתהליך עצמו שאתה עושה איתם, תוך כדי השימוש... כרגע לדייק, אני בדרך לעשות הכשרה כזאת, זה ממש חדש בארץ, יש בחור... יש משהו, יש רשמי... כן, יש בחור בשם שון לייקוב, עוד בחור מעניין מאוד שהוא עשה את ההכשרה הזאת, והוא גם מלמד את זה,
וזה נורא מעניין. זה מוכר משרד הבריאות וכל אם יש לך רישיון לקנאביס רפואי, ויש מטפל שהוא מוכשר לכך מבחינה, זאת אומרת שעשות הכשרה מקצועית. ההכשרה היא מוכרת משרד הבריאות, זה מה שאתה אומר. אין פה איזשהו... תחשוב על זה שנגיד מטופל היה מגיע אליי, יש לו רישיון לקנאביס רפואי, כן. והוא בוחר לעשות שחטה בחדר. אין בזה שום בעיה. כן, זה לא, כן, לא כן, חוקי. כן, הבנתי. אז אפשר להשתמש בדבר הזה, כדי לעשות תהליכים טיפוליים משמעותיים. זה מרתק. מאוד, ממש מרתק, וזה ממש משהו זה תחום חדש שפתאום אפשר ליצור דברים חדשים עם אנשים. ממש, כן. וזה להסתכל על קנאביס לא כמשהו שהוא רק מיועד להקלה, נגיד, אם אני לוקח את הדוגמה שקרובה לליבי, אמא שלי שסובלת מכאב כרוני, אז זה לא רק להקלה על כאבים כרוניים, או במקרים אונקולוגיים של בחילות, תיאבון וכדומה, אלא בעצם גם לעשות תהליכים נפשיים. וראית שוב, אני שם אותך מצד אחד, אבל גם אנשים אחרים יותר איזה, שמישהו עשה תהליך משמעותי, והוא יכול להגיד בעזרת קנאביס, שבאמת הביא אותו למקום אחר יציב, שלא מתפרק כשהוא מפסיק לעשן? אני חושב שזה באמת נורא תלוי אם הוא עושה את זה בתוך סטינג, זה נראה לי אולי שווה לשאול את שון, אבל בסופו של דבר, אם משתמשים בחומר בתוך מסגרת טיפולית, כן. הפוטנציאל להפיק מזה, בוא נגיד, התקדמות משמעותית והקלה על סבל האנושי היא מאוד מאוד גבוהה. כשאתה עושה את זה בעצמך, זה יכול לקרות, כן? זאת אומרת, כמו שאמרתי מקודם, נגיד, אם אפשר להסתכל על קנאביס כ-recreational במובן העמוק של המילה, לא רק for the fun of it, כן? המחשבות הכי יצירתיות שהיו לי, וגם מטופלים מספרים את זה, שזה נותן לך איזשהו פתח לפרספקטיבה אחרת שאתה לא יכול בפרספקטיבה הרגילה שלך. ומצד שני יש לו מקדם אשליות גבוה לקנאביס, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, הוא יכול גם להביא אותך לסרטים. מה הכוונה בסרטים? או שהבן אדם פתאום מרגיש דברים שהם בעוצמה הרבה יותר גבוהה מאיך שהיה מרגיש את אותו רגש כשהוא לא היה מסטול, וזה מביא אותו לתגובה רגשית גם בהתאם, ולדמיונות, כל המטופלים שלך מן הסתם יודעים את זה. אבל זו שאלה אם זה סרטים. כלומר, אם נגיד עכשיו... מה זה סרטים? מה זה סרטים? כן, בדיוק. יש סרטים, אבל בהנחה שיש מצב שבו הבן אדם בונה לעצמו מציאות חלופית שלא מטיבה לו, מבוססת על הקיימת, אבל בהגזמה. אבל תראה, אנחנו צריכים לעסוק פה בהבחנות, כי לומר יש סרטים, זה לדבר, זה שפה יומיומית, כן? יש סרטים שהם במחשבות שווא, ממש פרנויה, אוקיי? כן. ויש, אני עכשיו לקחתי, וזה קורה הרבה פעמים, נגיד שאנשים לוקחים אדיבלס, כן? שהם לוקחים את זה דרך הבטן וזה מכה אותם. כן. ואז הם יכולים להיות סרט שנובע הרבה פעמים מאיזושהי חוויה גופנית עוצמתית, ובשילוב של איזשהו תחושה של אובדן שליטה. עכשיו... זה לא סרט, זה טריפ תקרא לזה. אז בגלל זה אני שואל למה אתה מתכוון בסרטים. כשאני אומר סרטים, אני מתכוון יותר סרטים רעים נקרא לזה. זאת אומרת שזה מביא את הבן אדם למקום, שהוא שם את עצמו במקום לא טוב, מתוך הבלגן שיש לו בראש כתוצאה מהחוסר התמודדות עם העוצמה של החומר נגיד. זה הכיוון שלי, כאילו, אנשים שלוקחים קנאביס, הם לרוב יבואו אליך עם כל מיני רעיונות, שכשאתה לא מסטול, אתה תגיד, יבואו ויגיד לך, תקשיב, מצאתי סוכריה שתשנה את כל העולם, ואתה אומר, יופי, זה מתוק. כן, זה הכיוון אבל זה סרט שהוא, כשמה שאמרת עכשיו, שסוכריה שתשנה את העולם, זה כבר סרט פסיכוטי. כלומר, זה פגיעה בבוחן המציאות. אז יש כל מיני סוגים של סרטים במובן הזה. אז בוא רגע נתחיל בקצה הזה. נתחיל בקצה הזה, כן. כי זה גם חלק ממטופליך, אתה רואה את זה. אז אני חושב שוב, זה לא שמישהו ייקח קנאביס, ואז יהיה לו התקף פסיכוטי. אני חושב שהחומר יכול להוות איזשהו טריגר, אם דיברנו על איזשהו מגבר רגשי, שהוא חושף אותך מאוד. כן. אז הוא יכול להיות איזשהו מגבר לאיזשהו משהו שבוא נגיד, חיכה לצאת, אוקיי? כן. והרבה פעמים זה קורה בתחילת שנות ה-20. נכון, זה רואים הרבה... כן, המשברים האלה. אבל הספקטרום הוא מאוד מאוד רחב. אני יכול לתת דוגמה נגיד ממטופל,
שצורך, צרח, עכשיו הוא בגמילה לשמחתי במקרה שלו, כן? הוא צרח קנאביס באופן קבוע. והוא האמין שכשהוא על הקנאביס הוא יכול להכיל יותר את החיכוכים שיש לו עם אשתו. אבל תוך כדי הטיפול הבנו... זה רוב מטופל הקנאביס מאמינים. אבל באמת תוך כדי הטיפול הבנו שכשהוא מעושן, הוא מגיב הרבה יותר חזק רגשית. ואז יש פה איזשהו פספוס, כן? כי מה קורה? הוא חווה אותה הרבה יותר חזק, את החיכוך, כמו המגבר הזה שדיברתי עליו, ואז מה שהוא עושה זה שהוא הולך ומסתגר. ואז כשהוא לבד עם עצמו והוא מעושן, הוא מרגיש הכי טוב בעולם. כן. אבל כשהוא ביחסים איתה, או ביחסים עם אנשים, אז במקרה הזה, אז זה מאוד מכביד עליו. והוא הבין והחליט שהוא מפסיק להשתמש? בדרך כלל אנשים מפסיקים להשתמש אם הם במסגרת טיפול בגלל שהם מרגישים שהם כבר לא בוחרים, שזה בוחר בהם. כן. שגם אם הם רוצים להפסיק וגם אם יש לזה איזשהם השלכות שליליות עדיין הם ממשיכים. זה בעצם אולי ההגדרה הכי בסיסית של התמכרות, שאתה ממשיך לעשות התנהגות למרות ההשלכות השליליות על החיים שלך. אז אתה יודע, זה גם יכול להיות לאנשים עם קפה, זה לא חייב להיות... כן, רק נכון, כן, אבל מעט מקרים קפה יכול להביא אותך לפגיעה משמעותית בחיים שלך. כן, כן. אפילו לא התקף פסיכוטי, אבל פגיעה משמעותית ביחסים, קושי להיות עם הילדים שלך. כן. בוא נרגע נלך לצד של האור. רגע. דברים שכן היית אומר, רואה אנשים וממליץ להם, תקשיבו חבר'ה, קנאביס יכול לעזור לכם. גם בעיקר ברגשי. תן לי דוגמאות או מקרים שראית. אז אני חושב שאולי הסיבה בעיניי המרכזית ללמה להשתמש בחומר משנה תודעה ובאופן ספציפי בקנאביס, זה במקומות שיש מחסום רגשי. וזה בעצם אנשים שמאוד קשה להם לשחרר שליטה. רובנו, לא? כן, זה נכון, אבל זה עדיין נמצא על איזשהו ספקטרום של נוקשות, כן. של איזושהי היעדר באמת פתיחות לחוויות שהם לא המוכר. זה בעצם אותם אנשים שמספרים איזשהו סיפור מאוד קבוע על עצמם ועל מי שהם, ובתוך המסגרת הטיפולית אי אפשר כל כך לזוז עם הסיפור הזה. הם כאילו אוחזים בו וזהו. הם אוחזים בו וזהו, הם מאוד מאוד בראש שלהם. הם גם מאמינים בו, זה לא שהם מסתירים. מאמינים בו ואז הקנאביס עושה מה? הקנאביס פותח לך פרספקטיבה לחוות את עצמך ולראות את עצמך באופן מעט אחר. וזה פרייסלס. זה יכול להיות פרייסלס. זה כאילו בלתי אפשרי לכאורה לאנשים תקועים. לאנשים כאלה, כן. זאת אומרת, הם פתאום שמים לב שהם מהצד איך הם נראים באמת מבחוץ, או איפה הם תקועים. אם זה במסגרת טיפול, אז אפשר להתבונן בזה ביחד, כן. ואז המטפל אומר לו, אתה ככה, שם לו מראה על זה. כן, בוא תסתכל מה עולה לך עכשיו, כשאתה במצבים שבהם נגיד אתה תחת ההשפעה, אולי אתה חווה את עצמך אחרת, אולי אתה חווה את בת הזוג שלך אחרת, או את האתגרים של חייך בצורה אחרת. וזה נשאר אחרי הטיפול? זאת אומרת, נטבע בו משהו שהוא תובנה שהוא ממשיך איתה? אפשר רק לקוות, כן. זה אולי משהו שאפשר לקוח באמת מהשקפת העולם הפסיכדלית, שבעצם אם אנחנו משנים את דעתנו, כלומר, משתמשים במשנה דעתה, חומרים משנה תודעה, אז שווה לעשות איזושהי אינטגרציה לדבר. עיבוד של החוויה. תסביר, תן דוגמה. לדוגמה, כשאדם נגיד חווה חוויה שהיא לא בראש, כן? שהיא הרבה יותר גופנית, שהיא הרבה יותר חושית, שהיא לפעמים מרגישה קצת כמו איזה מין סרט, אבל במובן ההרפתקני של זה, כמו חלום צלול כזה. כן. אז כטבע החלומות, הם הרבה פעמים כשקמים בבוקר, ואם לא כותבים אותם, אז שוכחים אותם. תמיד אני אומר שאפשר להשיג את התובנות הכי טובות על קנאביס לגבי כל מיני, נגיד אם זה היה דוקטורט או כל מיני מחשבות, אבל אם אתה לא רושם את זה, זה מתפוגג. אתה יכול להיות עם הרעיונות הכי טובים בעולם, אבל זה יכול להיעלם שם. וגם הרעיונות לגבי עצמך, והתובנות לגבי עצמך, אם לא יהיה איזשהו... עכשיו, היתרון בטיפול, זה once מישהו סיפר לי על זה, אז זה אצלי. אני שומר לו את זה, אני שומר את זה בשבילו. כן. ואני ידהד לו את זה אחר כך במקומות אחרים.
הבנתי. ואז התובנה שהוא הגיע אליהם, אז אתה עוזר לו לקבע את זה. נכון, כן. ואתה רואה גם אנשים שעושים את זה לבד, לא בטיפול, עם קנאביס, מה שנקרא self-medication? תראה, self-medication מתייחס למובן השלילי של זה. לזה שנגיד, הרעיון ב-self-medication, לפחות איך שזה נתפס נגיד בשיח הטיפולי, זה שאתה לא מצליח להקל על הסבל שלך, אז אתה משתמש בחומר שיקל לך על הסבל. אוקיי. במובן הזה. אבל אני נגיד גם מגיע מהעולם של המוזיקה, עוד מעט הולך להיות האינדי נגב, פסטיבל האינדי נגב שחוזר, ואני מנהל שם את הבמה המרכזית במשך 15 שנה. אז אני מכיר הרבה יש הרבה עבודה שם, אז אני מכיר הרבה מוזיקאים ומוזיקאיות, כן. שהם ממש מדברים על קנאביס כחלק מהותי מהיצירה שלהם. כן. אז שמה יש איזשהו חיבור מאוד ברור בין איך אני שומע מוזיקה, איך אני יוצר, לבין הקנאביס. לעומת זאת, ובגלל זה אמרתי שזה תחום חדש, כשאנשים, ואני אומר את זה כרגע בהכללה, כן? אנשים כשהם מעשנים קנאביס, הם בדרך כלל לא שואלים את עצמם, איך אני יכול עכשיו לעבור תהליך משמעותי עם עצמי? הם רוצים לדפוק את הראש, או שיהיה להם נחמד. הם רוצים להוריד את הפאניקה מסוף היום, הם בדרך כלל מעשנים את זה באופן קבוע, הם לא חושבים על זה כאיזשהו משהו... כתהליך. כן, טרנס מקנה, שהוא אחד מהפסיכונאוטים הידועים בהיסטוריה של הפסיכדליה, אמר, אידיאלית, אני חושב שקנאביס צריך לעשן פעם בשבוע, ובמינון מאוד גבוה. לעשות כזה ג'וינט אחד חזק פעם בשבוע, ואפשר לעשות עם זה תהליך משמעותי, אבל הוא אמר, אבל אני לא מצליח לעשות את זה. זה כי זה ממכר, כי זה מושך. כי זה מתגמל, ולכן זה מוביל לכך שעושים את זה עוד ועוד ועוד. בניגוד למה, ל-LSD נגיד שהוא פחות מתגמל, אבל כן נותן את העוצמת חוויה? לא, LSD יכול להיות מאוד מתגמל, אוקיי. אבל אחרי חוויה עם LSD אתה לא אומר, בא לי עוד פעם יום אחרי. בדיוק, אנשים לא הולכים את זה יומי. נכון. שזה בגלל עוצמת החוויה, אתה אומר? כן, אתה לא מרגיש שאתה רוצה את הדבר הזה יותר. הוא לא הופך להיות חלק מהחיים שלך. זה תחום, כי הוא לא נותן דופמין והקנאביס, כן, או שאני לא בכלל... לא, זה לא קשור זה לא קשור לדופמין, או זה לא העניין. העניין הוא בוא ניקח לדוגמה אדם שבוחר להשתמש בקנאביס. יש דוגמה ממטופל שאנחנו עובדים שנים על המערכת יחסים שלו עם הקנאביס. כן. הוא אמר, אני מעשן, טוב לי, הוא השתמש במילה לובריקנט של היום. זה בעצם משהו שעוזר לי להעביר את היום בצורה יותר חלקה. אוקיי. משכך מציאות קצת, לא? זהו, משכך מציאות במובן מסוים. עכשיו, הוא היה מאוד בטוח בזה, שזה רק עוזר לו. אבל אז, עם הזמן, הוא גילה שמאוד לא טוב לו בעבודה. מה זאת אומרת, דוגמה? הוא לא מתקשר טוב עם אנשים, הוא לא... הוא מרגיש שהוא מבוזבז, הוא פשוט מבזבז את הזמן שלו, שהכישרון שלו לא בא לידי ביטוי. אז היה לו את הלובריקנט הנהדר הזה, שאפשר לו להמשיך לעשות עוד מאותו דבר, שהשאיר אותו במקום. כן. לטוב ולרע. לרע לבן אדם, לחיים שלו, לטוב אם אין לו שום מקום פרנסה אחר, אז זה הדבר היחיד שיכול להחזיק אותו שם אולי, סתם. כן, אבל זה משאיר אותו בעמדה של לא לעשות שינוי. בעצם, לא להתאמת עם הקושי. וזה רואים הרבה בקנאביס, בשימוש עצמאי. נכון. זה מוריד מוטיבציה לזוז, נקרא לזה. זה יכול להוריד מוטיבציה, כן. כי נעים לך, למה שתזוז? כן, ויש לך איזה פתרון לאנשים כאלה, כאילו שאנחנו יודע הרבה מהאנשים שאנחנו מדברים איתם, שמשתמשים בקנאביס על בסיס קבוע, ובאמת החיים שלהם, והם חלקם מאוד מצליחים וטובים, אבל החיים שלהם קצת... כמו שאתה אומר, לא זזים, לא פורחים. כן. זה. מה, להקטין מינון? מה הם צריכים לעשות? אני חושב שאם משהו כל כך מתגמל אותך, אתה צריך לשאול את עצמך למה הוא כל כך מתגמל אותך. אני מאמין שאם משהו כל כך מתגמל אותך, כנראה שאתה לא יכול להשיג אותו בדרך אחרת. במובן הזה, לא כל האנשים משתמשים כל יום, כל היום.
זה אנשים מסוימים. לא בתל אביב, במקומות אחרים. גם במקומות אחרים. יש סיבות לכך, אוקיי? אם אתה משתמש כל יום או כל היום, או שמתחיל איזשהו תהליך, הרבה פעמים מדברים על קנאביס כהתמכרות מזדחלת. אתה לא שם לב, ופתאום אתה מוצא, זה מתחיל באיזה ג'וינט בסוף שבוע עם חברים, ולאט לאט עם הזמן זה עובר. ואז יש לך בנק מתחת למיטה. במקרה כן, במקרה הקשה. ואני רואה את זה המון עם מטופלים. כשאני שואל אותם בואו תספרו לי את מערכת היחסים שיש לכם עם הקנאביס, מתי זה התחיל? זה בדרך כלל סיפור דומה. אוקיי. אף אחד לא מתחיל בלהשתמש בבת אחת כל היום. אני חושב שהדרך הכי יעילה זה tolerance break. אז אני אומר tolerance break כי בוא נגיד שאם קנאביס יכול לתת לך איזושהי פרספקטיבה אחרת על עצמך, אם אתה כל הזמן מעושן, אין לך פרספקטיבה... זה לא אחרת. אתה לא אחרת, בדיוק. כן. אתה כל הזמן במצב תודעתי מסוים, שאין לך הזדמנות לפגוש את עצמך לא מעושן, אז נגיד מטופלת שלי שהתמודדה עם התמכרות לקוקאין, מספרת עכשיו שהיא בגמילה, כמה היא לומדת מלראות אנשים אחרים משתמשים למשל. פתאום יש לה זה כאילו לראות את עצמה, איך שהיא הייתה, כשהיא הייתה תחת ההשפעה. והטולרנס ברייק הזה יש לו המון יתרונות. קודם כל, הגוף זקוק לזה, כן? כדי, לא במובן של להתנקות, אלא בעצם כדי להבין אם אפשר קצת לשנות את המינון, אם אפשר לקחת רגע איזשהו, לא יודע, אולי לפעמים באמת צריך לעשות איזשהם התאמות לגבי החומר עצמו. אבל זה גם, וזה אולי הכי חשוב, זה מחזיר לך רגע את תחושת הבחירה. כי כל כך הרבה פעמים שמעתי, וגם חוויתי בעצמי את יאללה, השבוע אני לא עושה, השבוע אני לא, עכשיו אני לא קונה, אני לא משתמש. אבל בגלל שהגוף כל כך, אנחנו כל כך מתוגמלים בזה, אני אומר הגוף, כן, אבל זה משהו יותר הוליסטי. גוף, נפש, רוח, זה כל כך מתגמל, שקשה לעשות את ההפסקה. ואם ואתה מחליט, וזה מה שאני גם אומר למטופלים שלי, אם הגעת למצב שאתה משתמש כל יום, קשה לי להאמין שאתה תצליח לעשות פתאום איזושהי הפחתה משמעותית מיד. משמעותית ליד. אפשר, כן. או לשבור, או לעצור אפשר. כן. להוריד את הקצף יותר קשה מן הסתם. נכון, כן. אבל אם אתה עושה באמת את הטולרנס ברייק, אז אחר כך אתה יכול לגשת לזה מחדש ולהגיד, אוקיי, רגע, איפה נגיד, אפילו ברמת במהלך היום, איפה במהלך היום הבנתי שזה פוגע בי, שזה מעט אותי. רגע, אולי בערב זה עבד לי קצת יותר טוב, אולי אני יכול לשמר נגיד רק את הערב, פתאום אתה יכול נגיד להסתכל על המערכות יחסים שלך, כשאתה לא מעושן ולראות, אולי יותר טוב לי עם הבת זוג שלי עכשיו שאני לא מעושן, אולי כשנגיד אני בסוף היום, כשהילדים הולכים לישון, אז אני לא ארוץ ואעשן, כי זה לא משרת אותנו, אבל כשנגיד אני עובד עכשיו על איזשהו פרויקט שלי באולפן, אז זה כן מקדם אותי. פתאום יש איזושהי בחירה שאפשר להכניס שם. זה דורש מאנשים הרבה כנות עם עצמם שלא תמיד יש להם. נכון, אבל אני באמת מתאר את אותם אנשים שבוחרים להגיע לטיפול ולהתאמת עם עצמם. יכול לתת לי דוגמה, או סיפור על אחד, משהו כזה, שאנשים יבינו קצת מחובר למציאות. מקרה כזה, שמישהו שהצליחו לעשות שינוי. אז האמת שכל מי שציינתי, שדיברתי עליו, זה באמת אותם אנשים שהצליחו לעשות את השינוי. עכשיו, אגב, זה לא אומר שהם בהכרח, אני מדבר איתך על שני מטופלים ספציפיים שאיתי שנים, והיו כאלה והשינוי שורד? אז זה מאוד תלוי. יש לי מטופל שהפסיק, והטריגר היה מלחמה באיראן. שזה החזיר לו את זה? הלחץ כן. כמו אנשים שמפסיקים לשן סיגריות, פתאום... כן, שיש איזשהו טריגר, איזשהו גורם דחק משמעותי, אבל אותם אנשים שבקליניקה, שעשו איזושהי הפסקה והבינו, יש לי נגיד איזשהו מטופל שבאמת סיפר, אותו מטופל עם המערכת יחסים, שהוא מבין שנגיד, כשהוא מעושן, הבת זוג שלו לא באה לו טוב. אז... אליו, הוא לא מרגיש... לא, היא לא באה לו טוב, הוא כאילו מעצבנת אותו, היא מכיסה אותו וזה, והוא אומר, אבל כשאני לא מעושן, אז אני לא מרגיש את הרגשות האלה. אז יש פה מחיר מאוד כבד. כן. כאילו, רגע, האם אני מעדיף את החומר על פני התחושה הטובה שיש לי עם בת הזוג שלי? עכשיו, אם הוא מעשן כל הזמן,
אין לו שום יכולת לקבל את הפרספקטיבה הזאת. אולי יודע אפילו. נכון, כן. פן אחר לגמרי שאני שואל. יש דיבורים בעולם על שמשתמשים בקנאביס לטיפול בהתמכרות באמפטמינים וכל מיני כאלה דברים. ראית את זה? שמעת על זה? זה מעולה שאתה מעלה את זה. אירחתי בפודקאסט את בועז וכטל. איש יקר מאוד. ומרתק. אגב, הוא רק, אמר מוסגר, לזכותו אומר, הוא הסיבה באמת שיש קנאביס רפואי חוקי בישראל. אני יודע, הוא גם סיפר לי את הסיפור, זה היה מרתק. אז איך הכל התחיל עם בועז וכטל, ואז אני אחבר את זה באמת לשאלה שלך. היו אנשים שבעצם זה התחיל מזה, הוא היה לו מאוד קשה לראות סבל אנושי, וזה התחיל באנשים שהיה להם, שהובחנו באיידס, ומאוד סבלו מהמחלה, וחיפשו את ההקלה הזאת. אבל הוא הגיע, הוא היה תקופה בניו יורק, והוא בעצם פגש מכורים כל מיני דברים. לכל מיני דברים. והייתה איזושהי תובנה שאם אפשר להעביר אדם שמכור מהרואין לשימוש בקנאביס, אז זה ממש הרע במיעוטו. זאת אומרת, כן. וזה נגיד הרבה יותר מוצלח ממתדון במובן הזה, אוקיי? כן. אז הרעיון הוא שאני לא חושב שקנאביס הוא חומר שיכול לרפא את ההתמכרויות לשחרר, האלה, בוא נגיד. או לשחרר את ההתמכרויות האלה, אבל אני כן חושב שיכול להיות במובן הזה תחליף ראוי. הוא פלייסהולדר שמחזיק, אתה אומר. כן. כן. יש את כל התחום של טיפול בהתמכרויות באמצעות חומרים פסיכדליים, אבל אני אגיד לך שיש מחקר שרוצים להריץ עכשיו בארץ על טיפול בהתמכרות בקנאביס באמצעות פטריות הזיה. טוב. ולהפך. ולא להפך. אוקיי. ולא להפך, אבל נגיד בארצות הברית שיש מגפה מאוד קשה של התמכרות למשככי כאבים, אני לא מכיר את העבודה שיש עם קנאביס בתחום, אבל בוא נגיד שאם זה או משככי כאבים או קנאביס, אפשר להבין למה קנאביס עדיף. אפשר להבין למה קנאביס עדיף. נגיד אמא שלי במקרה הזה, היא ניסתה כל טיפול אפשרי, סובלת מפיברומיאלגיה. שזה כאבי תופת. כן, ויש לזה באמת איזה שהן רמות ודרגות. אז היא לא הסכימה לקחת משככי כאבים בגלל התמכרות? לא בגלל ההתמכרות, בגלל שיש לזה אימפקט. זאת אומרת... מה, פסיכו, כאילו זה מועך את הבן אדם? זה רעיל. זה חומר רעיל. משככי כאבים זה חומרים רעילים. אוקיי. הם לא רק ממכרים, הם גם רעילים. אם אתה לוקח אותם באופן קבוע, זה יכול לפגוע בתפקודי הכליות, תפקודי הכבד שלך, הבנתי. במובן הזה. והיא לא רצתה להכניס את הדברים האלה לגוף שלה. ואני הצעתי לה לנסות באמת קנאביס לשכך את הכאב. כן. וזה עבד. זה עבד חלקית. אוקיי. עכשיו, כשאמרת שזה כאילו עוזר לכל מיני התמכרויות, גם קרק וכאלה דברים חמורים, או רק להבדיל, כן? קוקאין שהוא קצת פחות, אבל או דברים שהם יותר קלים לאנשים. גם אנשים שהם מאוד מאוד איך נקרא לזה? הם לא עצמם כבר לגמרי. קנאביס לדעתך יכול לעזור להם? אם הוא יכול לשמש בעיניי כתחליף לדבר, אז זה הישג אדיר. כי אני חושב שבשונה נגיד בשונה מחומרים כמו שאתה ציינת, שזה קרק, שזה קוק, כל הפנטנילים למעשה. דברים קשים. זה לא רק שזה יכול להרוס לבן אדם את החיים, זה יכול להרוס למשפחה שלו את החיים, אוקיי? זה הרסני בקנה מידה בלתי נתפס. ולקנאביס לרוב אין את ההשפעות האלה, אין את ההשלכות האלה. אף אחד לא שודד בנק בשביל קנאביס. אף אחד לא שודד בנק, זה בדרך כלל לא מפרק, זה לא מפרק משפחות, כן. זה לא מגיע למקומות האלה. אני חושב שזה אגב מודל שלא כל כך החזיק, המודל של וכטל לגבי התחליף, לצערי אני חושב פה או בחו"ל? באופן כללי, לראות בקנאביס כאיזשהו משהו שיכול להיות תחליף להתמכרות שהיא באמת הרסנית. אז אני יכול להגיד לך שאני מכיר אישית מטופלים שלנו, כן. שיצאו מהתמכרות להירואין ולדברים ברמות האלה, ומשתמשים יומי בקנאביס, הם לא יכולים, אבל הם מתפקדים, הם עובדים, יש להם משפחה, ילדים,
והם היו, קושרים אותם למיטה, כאילו, וואו, אני אשמח לארח אותם בפודקאסט שלי, נשמע מרתק. אני יכול לקשר אותם. אני רואה את זה בפועל, אני רואה את זה לא המון אנשים, אבל אני יודע שזה קיים. כן. שאלה אם אליך גם שמעת על מקרים כאלה, זה כל השאלה שלי, זה תראה, אליי לא מגיעים אנשים עם התמכרויות מהסוג הזה. בדרך כלל זו אוכלוסייה שהיא יותר, אנשים מתפקדים, שבדרך כלל יש להם איזשהו אביוז לחומר מסוים שלא שם אותם ברחוב. זה פחות זה אנשים שמגיעים ליותר מקומות כמו למוסדות. טרומו וכאלה. כן, בדיוק. אז זה שמגיע אליך זה גם אומר שיש להם קצת מודעות, הם רוצים, הם יודעים. ברגע שפנית לקבל עזרה, אז זה הצד הראשון. זה הצד הראשון והמשמעותי, כן, יש לך מודעות לעניין. טוב, תודה רבה רבה. היה לי מאוד מרתק, מאוד מלמד, מאוד שמחנו. נחשוב אם אפשר לעשות עוד דברים, אבל נראה לי שהנושאים שאתה נוגע בהם, בתחום המקצועי שלך, הם א' ייחודיים, אין הרבה, וב' מעניינים, וכאילו יש שם מה לעשות, זה לא אוויר חם. יש הרבה מה לעשות, וזה רק תחום שמתפתח. מאחל לך הרבה הצלחה, גם בהשתלמות החדשה, בטיפול, גם באינדי נגב, וגם בכלל בחיים. תודה רבה. תודה רבה.